היי סבא, אני צריך שתעזור לי. עושה רעיון, תגיד לי מה אתה זוכר ממלחמת ששת הימים. עכשיו תגיד לי מה אתה זוכר. מלחמת ששת הימים פרצה ב5 ליוני 67. הייתי חייל סדיר בגולני בגיל 20. היה לי מחלקת חבלה, אני הייתי שייך במחלקת חבלה, ושם היה גם סיירים, צלפים וחבלנים. הייתי מפקד מחלקה סיירים, צלפים וחבלנים. ואנחנו עלינו על נגמ"שים באזור קריית שמונה, היינו בכוננות לעלות לרמת הגולן. כוחותינו לחמו מול הסורים ברמת הגולן. כשנענו לכיוון רמת הגולן, פתחו עלינו, היה ירי של מרגמות וארטילריה. התקרבנו עד למחנות הבניאס, ומחנות הבניאס מעלה לרמת הגולן, היו כל הגישה שם היה מוקשים, והכוח עצר שם. מפקד הגדוד היה בני ענבר, סגן אלוף, שצעק חבלנים קדימה. היות והייתי מפקד מחלקת חבלה, ניגשתי לשדה מוקשים שעשו לנו שבדרך שם לעכב אותנו, ופירקנו את המוקשים תחת אש, זרקנו את המוקשים למקומות סגורים לבורות, וככה פרסנו את הכוח, אפשרנו לכוח שלנו לנוע ולהתקדם למחנות הבניאס. שם הייתה משטרה שלהם, וכבשנו את המקום והמשכנו לרמת הגולן הלאה לגבעה, שבתל, מי שירה לנו זה גם תל פחר. בתל פחר ישב גדוד שלנו, עלה גדוד שלנו 12 שלא בא לכיוון נכון, והמג"ד שם מוסא קליין נהרג והרבה חיילים נהרגו. משם המשכנו אנחנו לעלות לתל פחר וכבשנו אותו גם, וישבנו שם מספר ימים עד שהמלחמה פשוט פסקה. ב10 ליוני המלחמה פסקה. 6 הימים כשם 6 ימים של לחימה. 6, 7, 8, 9, 10 עד 11. 11 יולי המלחמה הסתיימה. קיבלנו צל"ש ציון לשבח, אני והמחלקה שלי, על פירוק מוקשים תחת אש. כולנו קיבלנו הצטיינות, ומפקד המג"ד שלה, מפקד הגדוד. עכשיו יש לי לך שאלות סבא. שאלה ראשונה, כמה זמן הגעתם לכבוש אותם? בתוך כמה זמן? כאילו היה לכם קשה שהיה הרבה ירי באוויר? הם ירו עלינו מהגבעות, אבל לדוגמה חייל אחד ידי מטר ממני נהרג. חייל אחד קראו ברקוביץ' שהיה סמל, לידי נהרג מטר מאחוריי. ובסך הכל לא היה קשה לנו, הם נסוגו, החיילים הסורים, וכל מי שנשאר בודדים ונשארו בעמדות, ירינו בהם, ורוב הכוח פשוט ברחו לכיוון קונטרה, לעומק דמשק. אתה היית בשטח או שאתה היית בתוך טנק? אני הייתי על נגמ"ש, אנחנו חיר, גולני, אז היינו על נגמ"שים, עלינו, ואחר כך ירדנו מהנגמ"שים, הסתערנו ברגל, לכל המקומות, לחפש אם יש חיילים בתוך עמדות, את כל האחרונים שלו, שהמטוסים והטנקים לא פגעו בהם, היינו צריכים להרוג אותם בתוך העמדות. טוב, תודה רבה סבא.